ראימון שבס דף קיף למד אי ומד א' סייעת רשמאי, מראימון קיף למד דלת ומד בייס דלצטה שיר אפינים. סופק ודגרוינוס וחילי. אם דמישתי גישטלן אויפסה סופק או דעת רגוינוס, איזרדיניס אמי מלט נישט אין שבס, אי מחללין אולופס השבס, ורבי דמטי בדגרוינוס. זוג דהימו רטוני רבונו, גילרתי לה ברייסה, שטייט אין דאי לי גטוירה ביום השמיני אימו עם שר אור לוסוי. דר של מין אור לוסוי ודאי. נור עזר מוס די אור לאיז ודאי דוסמנט הסימילה בזמנו יגזין תרקינד. איז דוי חשאבס. אומר ולא איז סופק דוי חשאבס. אין די גימור את שפיידר זום ווס מיינטוס דו סופק. אין די ברייסי ממשיך. אור לוסוי ודאי דוי חשאבס ולא אדריגוינוס דוי חשאבס. ודוסי בעצם הסופק זוכור, הנה הסופק נקי ואין איש דויכה שבס. רבי דוימר, אדריגוינוס דויכה זה שבס, אריו דויכה, ויאלרן ופסיקים. ואוניש קורס, אינו אם צריך נשמל זין, ותר זין אוניש קורס. נוחלים מצוג דיברייסר, לוסוי ודאי דויכה שבס, ולא אין נוילד בין השמושס, ווסי הסופק ונדרך תרטוק, איז דויכה שבס. או לוסוי ודאי דויכס השבס, ולא נוילת כשימויל דויכס השבס. פבוס, זוגתה הזוי, שבשם היו אמרי, צוריך לאטיב דמבריס אפילה. אריז נוילת מויל, מיזמן, מח עטופה אז דמבריס, הרויסר המסל בליס מאויסוי מוקוים, כדי ציזיכר מחן, אז אורלה די אורלה איניש דוביק אוף די פלייש. בסילונים אין צוריך להטיף, אין צוריך מדף נשת. איז על כל פונים, רחומים בעצם גלטן, אובר שבס, איז זיכר אמינישט מטיף. דיגן צמח לא יקסיס, אז ציסימי מטיף סתם עם מיטנבוך, אובר שבס נשת, ואז היא בעצם הסופק. אין עובדים כי אם רב שבן לוזור, אין הרדין צר עובדים, לא ינך לכי בשמי בסילל, על נוילת כשימויל שצוריך להטיף דם בריס. פרבוס, ולרעת מפני שאור לכבישי, ואז הציגי קלט, בהם ידעו זיכר, על מה נחלוקי על גר שנסגייר כשימוי, שמשם אומרים צורך להטיף דם בריס, אם אסילו אומרים אין צורך להטיף דם בריס, אומר על כל פונים, אז תחכו ממון גלטן, וסמאים תניקם עוד גלטן, המדף נשת, מחן כנתוב אז דם בריס בשבס, בוולט, אז לפי בסילל, אם מתנבוך דף ונשמחן, אי לפי בשמי דף מנמחן או ברסינו מכויח הסופק אפשר אי דאור לדוביק או דוניש ומילי שבס לכיל אלמה זוג תנקמה איז דף ונשמחן כי לטופה אין שבס איזה מילי זוג מיר ולא נוילד כשאימוי זוג די אילי גימורי ומרמה ואומוי מגילרנט אז אורלוסוי ודאי דויכה ולא איסופק. ווס מיין צופק ולא איסופק דויכס השבס. להסיעה מי ווס קינטוס לרנן. זוג די אימורה להסיעה אודי טוני רבונות. בן שיבו מחלן אולובס השבס. אין ווסי גיבורן גיבורן. זיבת החוידיש לירויון איזה בר קיומה. ומייליז מחללין אולובס השבס. איבן חס אין מחלן אולובס השבס. ולרנישקים בר קיומה. אוי בר הסופק בן זין, סופק בן חס, אריז הסופק, אי מחללין אולובס השבס. הסדור שאתה התקלו, אז הסופק איניש מחלל. דיברייסי ממשיך ויתר בן שמוינה, אוי בר זה אחת החוידיש, איזה דוחרישקי בר קיום, ממפריר גזוקת, איזה הרי כאבן, אין אריז מקצה, מוסה לטלטלוי, אבל אם אי שויכו אם אני כתוב מפני הסקונה, דימה מבקצה חרופ, כדי ציגים צי אסן, כדי... עיר צירתי ועיר סכונה. סוג די לי מורית ומונגילת דברייסי. רב, אומר, הלוכה כתניקמה. רב סוג הדלוכה כתניקמה תניקמה. עזבוס, אני מחלוי כסים משם בסילל נסקשי נוילד מויל. או אין דלוכה יסעזבי בסילל, עמידף נשמח עם קינת תופה. עובר, ישמיל אומר, הלוכה כרב שימן בן אלוזו. אז אלה אלטנה מדפי, יו, במויל, צוריך עטוב אז דם בריס,
הנה מחלוקת איז בגרשן איז גייר. זוג די גימורים, רב דצי לי גימורה, מה איסי? רב עדה בראה ואיסיאלית לי איי ניקה. כשאימוי, סם גימור גימור הקינט ונריזמוי. עדרי אינדוסגמי שבס, דאחתתוג, עדרי עטלי סמולה, צחרים נדרית, הריבות דרץ מויאלים. אין קיינור תשגיבות המלזיין. עד ביז ער הליין, עוד גימחת עליין עטוב אז דם בריס. אם בטועס עוד פסירת, אז עוד ושליטן דמגיד, עד ישב יקרי שבוכו. אומה, עוד צדח אונגריף רב עד הברה ואובזיך, תייסה לסיקים צחמיר, דו עוברי עד הרב. וירב עוד גיפסק, דלוק מתעני קאמה. אומה לרב נחמן ועד ישמי לא יובר. אפיל ישמי בוזה אלט, אז אלה אלטנה מדף מח עטוף אז דם בריס, אי מידו מה שמיל בחויל, או בשבס מיומה. כאם דגימו ראיזו כזו, אי סובר אר הליין למאי סבוסות גיאלט רבה דברווה, פבוסות אוס יוגיטין, ועל ארות גיאלט נעשי נשקין סופק, ארות גיאלט אז ודאי אור לכבישו, די אויט איזיכר ציגי קלייפט, ומילא דפן יום מה חטוף אז דאמריס נשקין סופק בכלל. די התמרווי מום גילרן, דרבו מה חיישין אין שומו אור לכבישו, אי, או ברבי יויסף עוד גיאלטן, ודאי אור לכבישו. הנה ריאן גבישית, אז רבי יויסף. זוג דירים מורה ואתר, אומה רבי יויסף. מינו אמין אלו פיבין נמי חוסטק את זום, אז היא ודאי אור לכבישו. זוג דירים מורה דתני מום גילרן, תלה ברייסר, הבלזר, הקאפו או אימר. לא ינך לקי בי שמאי בי סילל, על שנוילת כשימויל, שצוריך לאטיב דמבריס. על מענך לכי לחלל אולו וסע שבוס. ושם היום אומרים בחלל אולו וסע שבוס. אם אסי לא אומרים אין בחלל וסע שבס. אזוי עוד גזוק רב לעזר הקאפו. בניך מדי כפינדים. לב מכלל דתניקה מסובר. אז מחלל אולו וסע שבוס. אין לכו ירף אבוס מחלל וסע שבוס. ועל תניקה מאוד גיאלטן. אז ודאי אור לכבישו. אם הם מילא מי זה מה רטוב אז דם בריס. זוג די אמור אבוס דיראי, ודיל מתעניקה מדברי אקויל, אין מחללין קומה, אשר פקר די, כי מזוג רזה לאלט, אז אין מחללין, סי בשם, סי בסילל. זוג די אמור, אם כן, אוי סיבות גיוון הזוי, עשי דברי אקויל, אין מחללין, רב לזר הקאפו, תמי די בשם, היו סי להשמינן. איזרקים בעצם מזבזיין ווז בישם אלט פין צוריך. דוס מיינד, אז חכו ממזום, אז המידף נש... מיתור נשמחה על זיין. איסקים רב לייזר הקאפו משמיע זיין שיט אז בישם אי. סוג די גימורה דיל מאורי קומה. לא ינך לקי בישם אי בדובור זה. ווסייס. דוס מיינד הזוי. אז בכל אלטן אלה המידף. ניגנץ מחלויקס איס שבס. אי רב לוזר הקאבו כמאז ונגורשית אז ביסילל ווסות גיזוק לגבי חוי. אי נוי בזוי נשקירה יציר רבי יויסף. ביזדו כפלמת איי ומת אלף בסייאת אלישמיים.